דקל הוא הילד הרביעי, אפשר לקרוא בן זקונים, אפשר לקרוא לזה. ולנו ילד מתוק, אתה יודע מה, כולו אדום, וזה ילד רביעי, אתה יודע, ילד ראשון, זה מתלהב, התלהבנו בילד הרביעי, כזה חמוד, כזה מתוק. למה קראנו לו דקל? אשתי עבדה בגן, ואיזה מישהי הציעה לה את השם דקל על עץ, והתלהבנו. השם היה תפור עליו. דקל זה היה משהו מיוחד. הוא היה ילד קטן, תינוק יפה, עם שיער זהוב. היה ילד מיוחד, ילד טוב. גדלנו בשנות ה-80 במעלות, מציאות אחרת לגמרי מהמציאות של הילדים של היום. זה נהי בעצם הגדול, שנתיים אחריי זה ניר, אחריו שלב, והקטן זה דקל. אני בכלל רציתי 7 ילדים, פשוט בילד רביעים עצרנו. דקל הגיע כשאני הייתי בן 6. הוא בעצם הבן הקטן, הוא תמיד היה שמלמן כזה בתור ילד. היינו הולכים לטייל איתו, אין אחד שלא מנשק אותו ומחבק אותו. אין אחד שלא, זה כמו שאתה מנשק את הכותל, זה מה שעושים לי, היו לחיים, לא יודע, כולם אהבו אותו, היה משהו מיוחד. זוכר שהוא היה חי בחדר יחד עם אחי שלב, אני הייתי עם אחי ניר. אז היה בעצם מעין האחים הגדולים, אני וניר, והאחים הקטנים, שלב ודקל. הוא כמובן היה סופג את כל המכות של האחים הגדולים, כל הריבים. אתה יודע, היינו רבים ותמיד היינו מאשימים אותו. אבל תמיד הוא היה ילד שקט, מופנם, ילד טוב, חייכן. היינו מרכיבים פאזלים ביחד, בלגו. הייתי יוצא איתם בשבתות, אשתי הייתה נחה בבית, היה קשה לה, אני שם תרמיל בגב, שם מצלמה, מים, במבות. ואני מת מעייפות, אני אחד שעובדתי משמרות, אבל לא אכפת לי. הייתי יוצא איתם לטיולים, אין נדנדה באזור מעלות שעליתי איתם. עולה על נדנדה, עושה אחלה דברים כיפים, והוא הילד הקטן, היינו משגיחים עליו. אז כמו כל ילד קטן במשפחה, הוא היה בעצם הילד של אמא, כן? בין הזקונים. הילד הצעיר ביותר. לאמא שלי היה יחס מיוחד כלפי דקל. אוהבת את כולנו, אהבה של אמא לילדים, אבל אני זוכר שהייתי חוזר לפעמים מכל מיני מסיבות או בילויים. הייתי חוזר באמצע הלילה, והשאלה הראשונה זה, איפה דקל? דקל ישן בחדר שלו. היא כל הזמן הייתה באיזושהי אובססיה כלפי דקל. היינו כולנו בעצם משחקים כדורגל, אופניים. אנחנו משחקים כל הילדות כדורגל, ותמיד היינו שמים אותו בשער. תמיד הוא היה שוער. למה? כי הוא הקטן. כאילו כולם היו אומרים מי שוער, דקל שוער, כי הוא הקטן ואנחנו משחקים. הכדורגל היה באמת איזשהו תחום עניין מאוד מאוד עיקרי בבית, גם ברמה של ספורט וגם ברמה של תחרותיות. הוא נשאב לזה מכוח האינרציה אחרי האחים הבוגרים, אבל פחות התחבר. היינו משפחה מאוד מאוד מחוברת מצד אחד, מצד שני גם לכל אחד היה בעצם את הספייס שלו. זאת אומרת, אנחנו לא היינו בעצם חבורה כזו של בנים, כן מאוד מאוד אהבנו אחד את השני, הערכנו אחד את השני, אבל גם כל אחד בעצם חי פחות או יותר בספייס שלו, עם מאוד מאוד כבוד והערכה אחד לשני. האמת שהקשר שלי כאילו עם דקל זה היה, למרות שיש בינינו הפרש, יש מעל היח ויש מתחת היח, הקשר שלי איתו היה טוב יותר משני האחים האחרים. התחברנו יותר, אני והוא. דינמיקה שהתפתחה עם השנים, אני יכול להגיד לך שאני בתור האח הבכור, הם לא היו עד הסוף פתוחים איתי. בינם לבין עצמם הם היו יותר חברים. כאילו כל האחים חונכנו בעצם בבית מסורתי. לא דתי, בית מסורתי. לא ידענו מה זה כללות, לא היינו חשופים. פתאום עלינו לחטיבה ולתיכון, כי לא היה דתי. פתאום שמענו דברים שלא שמענו בחיים שלנו. באמת שזה סיפור מעניין, אני גדלתי באבירים, זה יישוב, זה לא קשור למעלות מבחינת איפה שלומדים, בבתי ספר וזה.
ובעצם דקל זה הבן אדם הראשון מהבית ספר במעלות שאני מכיר. אני ודקל חברים מכיתה י'. קשר בינינו נוצר דרך הרישיון לקטנוע, ואז עברנו לתיכון. הוא לא היה התלמיד הכי טוב בעולם מבחינת כאילו ציונים, לפי מה שאני זוכר, תלמיד בינוני, אבל מבחינת חברה וזה כולם רוצים להיות בחברתו כל הזמן. ובכיתה תמיד היה את הקטע הזה שיש את החבר'ה שעושים את הרעש ואת הבלגן ואת החבר'ה שלומדים, זה כזה, בכל כיתה יש לי. אז אנחנו תמיד היינו עושים בלגן והיינו עושים צחוקים והיינו עושים זה, ודקל היה תמיד יושב מקדימה, לא עושה רעש, לא עושה בלגן, והוא כאילו איתנו, אבל הוא ילד טוב. הוא לא עושה רעש, הוא לא מפריע, מחטיף לך איזה חצי חיוך כזה, וצוחק איתך את הצחוק כזה שלו, אבל כאילו הוא לא מושך אליו את התשומת לב, לא מושך אליו את האש. לדקל הייתה את החבורה שלו מהשכונה שהוא גדל בה, ביפה נוף, במעלות, ואני לאט לאט מצאתי את עצמי מצטרף לתוך החבורה הזו. ככל שעובר הזמן, לאורך כל התיכון, חברות מאוד קרובה, ברמה של חיים ביחד אחד עם השני, יום אצלי, יום אצלו, הוא יושן אצלי, אני יושן אצלו, ממש ככה, היינו כמו אחים. דקל היה בעצם סוג של איש מבוגר של פעם בגוף של ילד. קודם כל הוא אדם מאוד שקט, מאוד אדיש. העולם יכול לעבור על ידו והוא אדיש להכל. זה נראה כאילו הוא ניסה לטעום מכל מיני דברים ולראות למה הוא מתחבר, ויאמר לזכותו שכבר בגיל מאוד צעיר הוא כן היה מספיק בוגר כדי להחליט שזה פחות מתאים לי וזה לא. זה כביכול הדיסוננס בין החיים הצעירים שלו לבוגרים, כי בחיים הבוגרים שלו הוא נהיה איש חסון, ילד חרוץ, הרבה יותר ממני, הרבה יותר נראה לי מרוב האחים, הוא הפך להיות הבן אדם הכי חרוץ במשפחה. דווקא המפונק שבילדים כאילו הפך להיות הילד החרוץ ביותר. וזה היה לנו קטעים בטלפון שהייתי מתקשר והייתי צועק לו, דקל! ואז הוא אומר, אחי. אני לעומתו בגילאים מסוימים שלפני צבא ואחרי צבא ניסיתי לטרוף את העולם, טיולים גדולים, מסיבות, בילויים. דקל לא התחבר לזה, אף פעם. זאת אומרת, הוא היה ילד כזה של בית. אני הייתי רואה את זה בתור נער, בתקופה שהיינו יורדים לנהריה ממעלות, אם זה בטרמפים, אם זה בתחבורה ציבורית, ושתי ילדים שיש לנו דמי כיס, עושים רישיון נהיגה, והוא היה רואה איזשהו קפצן, פותח את הארנק מהדמי כיס שהיו לו, היה יודע לתת. גם אם זה מהמעט שהיה לו, היה יודע לתת, וזה משהו כאילו אתה רואה את זה כל כך בדקל, לאורך השנים. הוא לא טרף את החיים, זאת אומרת, בהקשרים של איך שצעירים מסתכלים על זה, כן? אני ודקל התגייסנו אחר כך ביחד לגולני. הגענו ביחד לאותו גדוד, לגדוד 12, לאותה כיתה ואותה מחלקה. אמיר אורי, או בשמות הצבאיים זה סמוכה, לפפורט פאפי. זכינו לשרת עם האיש, כן. זה בח של גולני, זה מפנק, הוא היה כזה יחסית, לא יודע, 4-5 שנים, כל אחד היה לוקר. והלוקר של דקל היה הכי מסודר, הוא אהב הפינה. הוא מסודר, פדנט, כל הארון שלו ממש סודר, קרמים. אתה יודע, קרם לפנים, מה לא? קרם לרגליים, קרם לפנים. בגדוד היה איזה בחור משבט, אני חושב שזה נקרא שבט מנשה, שעשו עם עלייה לארץ, יש להם מבטא כזה נורא מצחיק, הוא היה קורא מרציאנו! מרציאנו! ודקל היה צוחק מזה, גם מצחיק אותו. היינו הולכים לישון פתאום, ודקל מתחיל לקפוץ במיטה בתוך הסק"ש, כמו איזה דג סלמון, וביסמון מתחיל לקפוץ, והם היו כל הזמן מדליקים אחד את השני, ועושים צחוקים, והוא היה כאילו בכיס, והוא היה כאילו... ואתה קצת גם ראית שהוא נהנה כזה כאילו טוב, אני נכנס לזה, אנחנו עכשיו כאילו, יאללה, סוחבים, כאילו תמיד אוהב כזה לעוות מילים, כזה, אחי, אני הולך לאכול את המרק, אחי, ופה, ושם. הוא היה לו אורך רוח וקור רוח, לא משנה מה היית אומר לדקל, הוא לא נכנס ללחץ, הוא לא נכנס לפאניקה, הוא מגיב לסיטואציה בצורה מאוד מאוד שקולה. דמות כזאת היא חזקה, יציבה, שאתה יכול לבוא, לדבר איתו, עונה לך בצורה כזאת שקולה, רצינית, זה מבחינתי בגדול דקל. בשיא הסערה ובשיא הקושי ובשיא הבלגן, אתה רואה דקל מחייך. הוא שקט, מחייך, עובד, סוחב, הולך, מבסוט, כאילו
לא מדבר, לא מתלונן. כאילו לי תמיד עולה איזה זיכרון ספציפי של דקל, שהוא קצת מראה את הקטע שלו, שהוא גם כאילו מאוד שאפתן, אבל הוא גם שכונה. זה השבועות הראשונים של הניווטים, ואנחנו מנווטים בעמק יזרעאל, פתאום אנחנו רואים איזה דמות זזה בחושך, והוא עולה מתעלה, ויש לו את כל התיק שלו. הוא לא למד את הציר כמו שצריך, אבל מה הוא עשה? הוא לקח דף A4, וסרטט מפת אוצר, כמו של ילד בן 12. תגידו, פה זה המנחת, אנחנו כזה, דקל, אנחנו על המנחת, אתה לא רואה שיש פה כאילו שביש אספלט באמצע הזה? לא תשמע אותו מתלונן, ולא תשמע אותו מרחל, לא תשמע אותו אומר דברים רעים. אתה זוכר שנגיד הוא מתרכז כזה, והוא עושה דברים עד הסוף? אז אני חושב שזה לפעמים היה מרגיז אותו שאנשים לא היו עושים כאילו... פדנטיות הזאת. כאילו לשרוף את השיצור של הזה, והוא היה מאוד אכפתי לדברים הקטנים האלה. סדר, ניקיון. זה מחרפן אותו, כאילו... הפחד הכי גדול שלך במסלול זה שיש לך את השיעור הטרור האלה, זה יכול להיות באמצע הלילה, זה יכול להיות על הבוקר. מקפיצים, מגיעים המדריכי טרור, ויש לך 7 דקות וכולם צריכים להתכונן. וכמובן, הם מגיעים איזה ערב אחד, מקפיצים את כולם, 7 דקות טרור. עכשיו יש 3 מדריכי טרור, ובאיזשהו שלב טרטרו את דקל ספציפית. אז כולם כאילו היו ביחד, ודקל זחל, אני חושב, בנפרד. ואחד המדריכים מגיע אליו ועושה לו, חייל, מה אתה עושה? אני זוחל פה. עושה, למה? אני חושב שהוא היה על 7, הוא היה על 2. הוא על 2, הוא עושה, למה אתה ככה? עושה, כי המדריך אמר לי. אז הוא אומר, לא איזה מדריך? כי הוא ציפה שהוא יגיד עקיבא, אז הוא לא זכר את השם שלו, או מרוב הלחץ, ומרוב שהוא נכנס כאילו לרבק, האתיופי. כולם עם הפנים לרצפה, מנסים לא להתפגע מצחוק, מזה שדקל אמר כאילו האתיופי, הוא לא אמר המדריך הזה. מהרגע שהשתחררנו שנינו, עובדים. לא עשינו את הלופ המסורתי הזה שחייל שמשתחרר מהצבא, עושה טיול, דרום אמריקה, whatever, לא משנה לאיפה. לא עניין אותנו. אנחנו כאילו ראינו את החיים לנגד עינינו. הוא השתחרר, ומה אתה תשמע, קיבלו איזה מקום נחמד, מקום עבודה שאפשר להתפרנס, ואני ידעתי שהוא הולך להיות איש משפחה ושחשוב לו, איך אומרים, עבודה מסודרת. הוא עבד איתי קצת במפעל. הוא כל הזמן דחה את זה, בסוף הגיע לו זימון. הוא התאמן המון, שם צריך כושר, הוא התאמן המון בכדי להצליח. הוא עבר את זה, והיינו מבסוטים. הלך לקורס, התקבל, וזהו, לא שהוא חלם על זה מילדות. הוא חשב ללכת לימ"מ, כיבוי, משהו, זה מה שיצא. אני עבדתי אז בתחנת כרמיאל, הוא הגיע חדש לתחנה, ומשם התחיל סיפור החברות היקר הזה. פנים נעימות, בחור עדין, הוא נראה עדין, אבל ממש מסיבי. תמיד לא צוחקים שיש לו רגליים של 9 ליטר של הגלילים, הוא היה חזק. 5 שנים הראשונות היינו באותה משמרת, 5 או 6 שנים, והיינו ביחד באותה תחנה. כאילו זה היה אינטנסיבי, אתה חושב שאנחנו ישנים ביחד, אוכלים ביחד, תחשוב שעם החבר הכי טוב שאתה מספר לו את הדברים הכי אישיים, היינו מתייעצים גם בדברים אישיים אני והוא. הוא ידע לגעת בכולם בנונשלנטיות, כאילו הוא לא חיפש את זה בכלל. מתי הוא מכיר את שני? אני אגיד לך איך זה קרה. אני הייתי לקראת ה-25 שלי, והוא היה סוף 24. קודם כל, אני ודקל היינו באירועים משותפים ביחד, כשלא הכרנו אחד את השני. אני וגיסתו גדלנו ביחד, חלק מהילדות שלי, חלק מהחיים שלי. שלוות ואלירן התחתנו, כמובן שהוזמנו, כי כולם יודעים ששלוות היא כמו אחותי ואחותי מתחתנת. אני זוכרת שהגענו לאירוע, אני זוכרת את ברויה ואלברט, את דקל אני לא זוכרת. לא הכרתי אותו, לא דיברנו מעולם. בסוף האירוע, אחות של שלוות סתיו באה ואומרת לי, את חייבת להכיר את אח של אלירן. אמרתי לה, טוב, אני בחורה רווקה, אין לי בעיה להכיר, מי זה? אז היא אומרת לי, קוראים לו דקל. לא יודעת מאיפה, לא יודעת כאילו מה היא חשבה באותו רגע, ואז הוא נכנס, אמרתי, וואו, איזה חתיך.
טוב, זה גם ככה לא רלוונטי. אז אמרתי לה, כשזה יהיה רלוונטי, תעדכני אותי. אני זוכרת שהוא היה גבוה, והוא היה כאילו שרי כזה, והוא היה מאוד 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 מרשים. אחרי תקופה, סתיו ושלבת טלפונים לשני. שני, דקל פנוי. ביום מן הימים אני פתאום מקבלת איזה גל של הודעות משלבת ואחותה, סתיו, את חייבת להכיר את גיסי. אני לא ריבאונד ואני לא בחורה של להעביר את הזמן. אני אמרתי, תקשיבי, אני רוצה להתחתן. אני בחורה של חתונה. אם יש משהו רציני וזה ילך למקום הזה, כן. אם לא, אז מלכתחילה בוא נחתוך את זה, אין מצב ואין צורך גם. אז היא אומרת לי, שני הוא לא כמו כולם. אני לא אשכח את זה בחיים. טוב, בוא נכיר. עשו היכרות ביניהם טלפונים, שני הלכו לדייט. ונפגשנו פעם ראשונה, והוא עמד מחוץ לאוטו עם פרח. הכי פשוט, הכי יפה והכי מרגש שיש. ונסענו, התחלנו בנסיעה, ואני זוכרת שהוא הסתכל עליי, אני אומרת לו, דקל, תיזהר. אז הוא אומר לי, אני לא יכול להוריד ממך את העיניים. וזה היה בשנייה הראשונה שנפגשנו, כאילו לא עברנו 100 מטר ביחד, והוא אומר לי, אני לא יכול להוריד ממך את העיניים. ואני זוכרת שישבנו 3 שעות ולא הפסקתי לדבר. לא דיבר הרבה. הוא לא אחד שמדבר הרבה. הוא לא מדבר, היא רואה אחלה בן אדם מולה, אבל הוא לא מדבר. יבש. ואז אני אומרת לו, דקל, אני חופרת לך? לי לא, אני מקשיב, אני לומד. בא לך לבוא ליחידת דיור שלי? לא. אתה לשתות קפה, אמרתי לו, דקל, עכשיו שתית קפה. לא יקרה. קח אותי הביתה, נחזור הביתה. ואז התקשרתי לגיסתי, אני אומרת לה, וואו, איזה בחור, אבל אמרתי שבחור טוב, עכשיו שתיתי קפה, רוצה לקחתי לבית שלו וזה, כאילו, בוא. צחקנו על זה עד יומו האחרון. הכל הרגיש לי מאותו רגע, כאילו אנחנו מכירים שנים. הוא התקשר אליי והוא אמר לי, שמע, ניר, אתה לא מבין את מי פגשתי? זה משהו אחר לגמרי, רמה אחרת, וממש מתלהב שהוא מספר עליה. כי פעם ראשונה שהוא שלח לי תמונה, כאילו, ראיתי תמונה, אמרתי, וואו, מה זה? החיבור היה מיידי, אבל מאוד מאוד נזהרתי, לא להיפגע. לא רציתי להיפגע. היה לה מאוד קשה, היא עברה סוג של משבר לפני דקל, והיא פחדה להיכנס לעולם הזה עוד פעם, אבל מצד שני הייתה כבר בשלה לזה. שני מאוד דומיננטית. היא נתנה לו להיפתח. היא הייתה האש, הוא הייתה הרגוע. התחיל להיפתח, התחיל לזרוק פה מילה ושם מילה. ואחרי 2-3 דייטים התחילו לצאת. שני התחילה לצאת איתו, זה תמיד היה מתחת לבית שלנו. הנשיקה הראשונה שלהם שהייתה מתחת לבית שלי, ותמיד הוא היה מתבונן עליה בהערצה, הוא לא מדבר עם העיניים האלו, וזה היה משהו מאוד, לקרוא לזה בתולי, מאוד תמיד, מאוד יפה, שאין את זה היום. הוא פשוט, מהשנייה הראשונה הוא הריץ אותה, הוא אהב אותה, וואו. הוא כובש, אין ספק. אי אפשר להסביר את החיבור הזה שהיה שם. הכל נבנה לאט לאט, הכל נבנה בריא. אחרי 1.5 שנה, דקל אמר שאנחנו סוגרים ים המלח, נופש, 5, 6, שבת. אנחנו מתחילים את הנופש ונהנים ומצטלמים, כאילו, זוג צעיר, כל דבר, זוג מאוהב. והוא לקח אותי לזריחה בים המלח. שולחת תמונות לקבוצה המשפחתית, ואני לא מבינה למה אחי ער, ואמא שלי ערה, ומגיבים, ולא שאלתי, כי הייתי בהיי. אני ודקל בנופש, וכיף לנו. לא יודעת למה השארתי את הטלפון בחדר, ואני מגיעה, אני רואה 7 שיחות שלא נהנו. אני חוזרת לאחי, ושלומי אומר, אני צריך לדבר עם דקל דחוף, תני לי אותו. סבתא אסתר נפטרה, בלה לא מסכימה לבטל את הצעת נישואים, אנחנו ממשיכים כרגיל. לקחתי את זה מאוד קשה. במיוחד שלא הייתי ליד אמא שלי באותה סיטואציה. ואמרתי, טוב, אנחנו קמים והולכים. אני צריכת לאמא שלי, אני רוצה להיות איתה. ואמא שלי התקשרה ואומרת לי, את לא באה. את ממשיכה ליהנות, וסבתא הייתה כועסת אם היית מבטל את התוכניות בשבילה, ואנחנו ממשיכים, ומחר תהיה לבד, והכל בסדר, אנחנו משפחה אוהבת, ואני לא לבד, אז נמשיכי ליהנות עם דקל. ויצאנו לנסיעות, אני זוכרת שכל הנסיעה הוא פשוט כסס ציפורניים, ודקל לא היה כסס ציפורניים. ופתאום הגענו לאיזשהו מקום, הוא עצם לי את העיניים,
זה אחד הרגעים הכי מאושרים שלי. שבחרנו אחד בשני. שהוא בחר בי מכל אנשים בעולם. ואני זוכרת שהתהלכנו כאילו בשביל האדום, וראיתי את אמא שלי. אמרתי, וואו, כאילו כמה כוחות יש לאישה הזאת, שביום שאמא שלה נפטרה היא עומדת עם בלון ומאושרת בשבילי. והתחתנו, הייתה לנו חתונה מהממת, כולם מתוקים, יפים. אחלה חתונה הייתה. זה תמיד היה שלם, זה תמיד היה שם. ברגע הראשון, זה הרגיש לי בית. שנה ו9 חודשים אחרי החתונה נולד לנו לוי. שנה ו8 חודשים אחרי שנולד לוי נולדה לנו ניב. ושנתיים ו3 חודשים אחרי שנולדה ניב, נולדה אוריתי הקטנה. וככה הקמנו את המשפחה שלנו, את הבית שלנו. אני אומרת תמיד שאין ולא יהיה אבא כמו דקל. אבא מסור, אבא אוהב. תמיד פעיל, תמיד דואג. אבא במשרה מלאה. השנים האלה היו כל כך מאושרות. האהבה הייתה כל כך גדולה. ויחד עם זאת, אני לא יודעת למה, אבל תמיד הייתי פוחדת עליו. הייתי מדברת הרבה על המוות איתו. כי פחדתי שידפקו לי בדלת. זה יום הכי שחור שבעולם. ב-13/8 בעצם הצוות של דקל נקרא לחילוץ של אדם שנצפה בבור בדיר אל-אסד. הבן הגדול אומר לי, אבא תקשיב, יש איזה משהו בדיר אל-אסד? דקל עובד? אמרתי לו כן. הלב שלי התקשרתי למפקד צוות שלו, הוא לא עונה. רצתי לתחנה במעלות, אני רואה את האנשים, מה עם דקל? אף אחד לא עונה לי. יצאתי, נסעתי לבית חולים. אני רואה הודעה משלבת גיסתי, יש אירוע חריג, שני קביים פצועים או משהו כזה, אפילו לא קראתי את ההמשך, לא ראיתי אפילו מה המצב שלהם. התקשרתי אליו שיחה ראשונה, הוא לא ענה. ובשיחה שנייה הוא לא עונה. הגעתי כבר לשיחה שביעית, לא מתאים לו. אין מצב, דקל, אין מצב שהוא רואה שיחות שלי והוא לא עונה. גם אם לא משנה כמה חריג זה יהיה, הוא יגיד לי, מאמי, אני אחזור אליך, והוא מנתק את הטלפון. הייתי בבית, התחילו לרוץ הודעות על קביים שנפגעו. אשתי יוצאת מהחדר בסערה. חברה שלה דיברה איתה, תבררי מה עם דקל. קיבלתי הודעה ל-ynet, 2 כבאים נפצעו, נפילה מבור. לא יודעת למה, ואני פתאום באטרף, ואני בראש לא יודעת, רק שלא תהיה פה לוויה. לא יודעת למה זה קפץ לי לראש. ולוי תפס לי את הרגל. הוא אומר לי, מה קרה? למה את בוכה? לא, יש אירוע חריג, ואמא רוצה לשמוע שהכל בסדר, שאבא יאמר לה שהכל תקין, ואני נחזור לצבוע את החוברת, הדבר שקניתי לך. אני עובדת בבית חולים, בחדרי ניתוח, אני הרמתי טלפון, שאני כי מה קורה עם דקל, אני עושה לנבר, הוא לא עונה לי. אני מתחילה לא להרגיש את הרגליים, לצורחת לי בטלפון, לכי לחדר הלם, שלחתי הודעות לחברות שיבדקו לי מה קורה אם זה דקל שמה או לא דקל שמה. לא מסוגלת, אני לא מתפקדת כבר, אני מאבדת את הכיוון מבחינתי. כן, נסעתי לבית חולים, ישר למיון, ומלא אנשים. בד לבד אני שומעת ביפר, מרדים דחוף לחדר הלם, בחור בן 30 נפילה מגובה. התחלתי לקבל הודעות מאנשים, אנחנו מתפללים לשלומו של דקל, אמרתי, מה קרה עם דקל?
יש משהו שאני יודעת, שכולם יודעים ואני לא יודעת? מה שקרה בעצם זה שהוא ירד לא ממוגן לבור ובעצם נחנק סביבה רעילה של גזים, יותר נכון סביבה של אפס חמצן. וקיבלתי גם הודעה, תגידי שהכל בסדר עם דקל. אמרתי, מה קרה עם דקל? אנשים התחילו להבין שאני לא יודעת לפי התגובה שלי, מה קרה עם דקל? זה היה סטרס רציני, פשוט נסענו לבית חולים, אני וחבר, ישר כאילו ניסינו להיכנס למיון, כל הקצינים, כולם באו והכל. אני מתקשר לקצינים, לכבאים, לנשות הכבאים, אף אחד לא עונה לי. עכשיו אתה מבין שכבר משהו לא תקין, כי אף אחד לא עונה. אנחנו הולכים למיון, אני רואה את המשפחה של דקל, יושבים בחדר הלם. ותוך כדי שולחים לנו סרטונים בטלגרם וסרטונים בוואטסאפ, דברים הזויים. עוד לא, אתה יודע, משפחות לא יודעות שום דבר כבר, הכל עף, כל הסרטונים, כל הדברים האלה. שאחד יענה, שאחד יגיד הכל בסדר עם דקל, ונמשיך את היום כרגיל. ושוב פעם, כל הסביבה ממש בלגן, ממש צעקות, בכי וטלפונים, וכל הבית חולים היה שם. שמישהו יגיד שלא משנה, הכי גרוע אבל שמישהו יגיד לי מה קורה עם בעלי. התחלתי להתקשר לשותף שלו, שזה היה טעות, כי לוי שמע את הצרחות שלי. אני שומעת רעש, אני שומעת בלגן. אז הוא אומר לי, מי זו? אני אומרת לו, שאני אשתו של דקל, הכל בסדר? אז הוא אומר לי, אני לא יכול לדבר איתך ביי, עם דקל צפן בפנים. שמישהו יגיד מה עם דקל? איפה הוא? מה קרה איתו? אף אחד לא עונה. ומאותו רגע בעצם אנחנו נכנסים לאיזשהו סוג של סרט. והספיקה בדלת. ולוי רץ, הוא אומר לי, אמא תפתחי. אני אומרת לו, לא בא לי לפתוח. כי ידעתי שבאותו רגע החיים שלי משתנים. גיסתי ואחד הפקחים, שהוא חבר ממש טוב שלי ושל דקל, עומדים שם. אני רואה אותה אדומה, העיניים מפוצצות. היא אומרת לי, תתלבשי, אמרתי לה, לאן? אז היא אומרת לי, יורדים לבית חולים, דקל במצב קשה. קפאתי, לא זזתי. נכנסתי ואני רואה מלא כתבים. ואני אומרת, למי כל זה? אוסף אותנו מנהל בית החולים ומנהל המחלקה. היא שואלת אותו, היא שואלת אותו, איך בעלי יוצא מפה? אנחנו נחזור הביתה, זו תקופה שתחלוף. התקווה הקטנה הזאת של אולי איזה נס מסוים. העלו אותו לטיפול נמרץ, ושם בעצם פעם ראשונה ראינו אותו במצב הזה. נכנסנו לטיפול נמרץ. אני רואה אותו. מלא מכשירים. דקל ישן. שהתעורר, שלא השאיר אותי לבד. שאני חודש וחצי אחרי לידה ואין מצב שאני מגדל את הילדים לבד בבית. כאילו, אני לא נשארת איתם לבד בעולם. שאתה טוב מדי בשביל ללכת. וחיבקתי ונשקתי אותו. אמרתי לו, מאמא, אני נודרת נטר שאם תצא מפה, לא משנה באיזה מצב. אמרתי לו, מאמא, אני אסעד אותך כל החיים. מיליון אנשים באים. ובראש אתה אומר, כאילו, טוב, בסדר, כאילו, הוא יצא מזה. כאילו, זה דקל, בסדר, סבבה, אתה לא מבין. גם אמרנו, כאילו, אין מצב, דקל חזק, הוא לא צריך משהו גדול כדי להפיל אותו. כאילו, ברור שאתה נאחז בתקווה ותפילות ועניינים. ובאיזשהו שלב אמרתי לו, מאמא, אני מצטערת, אני צריכה ללכת לילדים. אני משאירה אותך פה עם המשפחה, עם החברים, אבל יש לי 3 גורים שאני צריכה לטפל בהם, יש לי תינוקת שאני צריכה להעניק. יש לי 2 גדולים שמחכים לך, שמחפשים אותך, שמחכים שתבוא הביתה, וניסע איתם לנופש שהבטחנו להם. וזהו, מאז יומיים שלמים ליווינו אותו בבית החולים. יום שלישי בוקר, שעה 5 בבוקר נראה לי, או 6 בבוקר. 5 לפנות בוקר. פתאום טלפון ב5 בבוקר. ואני שומעת טלפון, לפנות בוקר. ביקשו שנגיע לבית חולים. וכשנכנסתי, פתאום כולם התפרקו.
וראיתי פתאום שאח שלו לירן עושה לו שמע ישראל, ואמרתי, בבקשה, שאני לא אפתח את העיניים ואני לא אראה על המוניטור את הפס הארור הזה, את הקו הארוך הזה. ספרנו עד 10, 20, 30. אתה רואה הכל פס. הוא מפסיק לנשום. 0. אין פה צד שביל. זהו. וצרחתי, כי אמרתי, לא יכול להיות. התחננתי לאמא שלי שלא תיקח אותו, שתעשה הכל, שתשאיר אותו איתי, אמרתי, לא יכול להיות. אני לא זוכרת כל מלוויה. פשוט שכבתי על החזה שלו. עצמתי את העיניים, לא שמעתי כלום. וחיבקתי אותו, ואמרתי לו, תחבק אותי. אמרתי לו, זה חיבוק אחרון, תחבק אותי. אמרתי לו, ממי, אני לנצח אשאר אשתך, אבל תשאר בעלי. שאני מתגעגע אליו יום-יום, שעה-שעה, דקה-דקה. אני מתגעגע ברמות, הוא כל היום מולי, דקל, מה, אתה באמת לא פה, או שאתה חוזר עוד מעט? מתגעגע ברמות. אני אף פעם לא אמרתי לו את זה, אבל אני באמת הערצתי אותו, אוהב אותו, אהבת אמת, אהבה של אח. הייתי אומר לו שאני באמת כל החיים הערצתי אותו, אבל לא באמת אמרתי לו את זה. לא הספקתי. שאני מתגעגע אליו, שאני אוהב אותו. הוא תמיד יישאר אחי הקטן. לחבק אותו. המבט שלו, רק להסתכל לו בעיניים ולחבק אותו. חיבוק דוב כזה, כמו שהוא היה נותן לי.